מה מקווה בחור זה להשיג? 20 כוסות מאותם עלי התה? לא חביבי, לא זו הדרך הנכונה. השווה וראה, זה כלל לא תה. בדיוק כשם שלא תוכל להדליק גפרור שרוף, בדיוק כשם שלא תוכל לנצל לימון שכבר סחוט, לא תוכל להשתמש שוב ושוב באותם עלי התה. הדרך הנכונה כמובן היא לקחת בכל פעם תה טרי, כפית לכל כוס שברצונכם להכין, מים רותחים ממש. המתינו 5 דקות ואז תהנו. לכן זכור, לכן זכרי, רק תה טרי, גם הוא גם היא, רק תה טרי. אתה צודק, רק תה טרי, תה ויסוצקי כמובן. תה ויסוצקי, המפורסם בטבעו בעולם כולו, זה 115 שנה. האם לא שמעת על שקיקי התה עם סרט הכסף של ויסוצקי? תה ויסוצקי, המפורסם בטבעו בעולם כולו, מגיש לכם עתה שקיקי תה ב3 אריזות של גרם, גרם וחצי, 2 גרם. 110 שנות ניסיון של תה ויסוצקי.